תמשיך. תשמע, מוחי הזה, באמת... לא נורמלי. המחמשש הזה באמת צריך לעשות את עצמו 4 בבוקר. שקרה. אומרים. אחי, 4 בבוקר, אה? בסדר, אחי, יהיה טוב. באמת, כולם קרר לו המרחיב וקצת לעזור לו בדברים. בסדר, שיהיה טיול טוב. לדעתי... איך קוראים לזה? זה חשוב. מה, 67, אחי. כן, תשמע, טיול באמת כיף, אחי. סמוך עליי. באמת מטורף, אחי. לא יודע. השנה עושים סקס. השנה אני מביא אליי שישיסטיות, בנות, הכל אליי הביתה, נצלם לאינסטגרם, ואז זה ישבור את הרשת, וואי, לא, רגע, לא, מה אני עושה, לא, זה לא טוב, לא, מה אני עושה? פריד, מה אתה עושה פה, אחי? 4 בבוקר, אחי. אם חברה שלך בוגדת לך, תתאמן. אם אתה מרגיש טוב, תתאמן. אם חברה שלך בוגדת לך, אתה הולך לאמא שלה, מזיין אותה, ואז מזיין גם את הירקן, וזהו, היא שלך, אני אומר לך, היא שלך, חברה שלך בוגדת לך, תתאמן שוב, תתאמן יותר חזק, תהיה הכי טוב. זהו, לא, זהו, ביי, לא, זהו. יש לך פריד, אחי. 4 בבוקר, מה יש? מה יש לך, אחי? כל הפרידים האלה, תאמין לי, יש לך חברת הזויים, אחי, שילכו מפה. מה זה? אבישי, מה אתה עושה? אחי, מה אתה עושה 4 בבוקר? יש 67, מה יש לך? וואי, אבישי הזה. תשמע, אחי. מה זה הרעש הזה? וואלה, אני שומע טרנסים, אחי, מה זה? בוא נבדוק. יאללה, בוא. ערן, מה אתה עושה פה? אחי, מה אתה עושה פה 4 בבוקר? מה יש לך, גבע? ערן, הכל טוב? גבע, מה יש לך? מה המסלול שלך, גבע? מסלול? ג'י-שוק, וואי, מה תונף? לך מפה, וואי, אל תשאלו, אחי, אני הייתי במסלול, אחי. וואלה, אחי, איזה כיף. וואי, היה כיף, אחי, אחי, לא, אל תיגע בכלל, מסריח, אחי. וידאו לך מסריח, עזוב אותך. וואי, אחי, אל תשאלו, אבל היה קשה, אחי, הצטרף לי עכשיו למסלול, אחי. וואלה. וואי, אחי, לא, אחי, אל תיגעו בכלל, חול, אחי, כולי חול. אחי, וידאו, די, לך ממני, וידאו, אחי. שמעתי שיש אימון עכשיו, בדיונות. אחי, יש אימון? מה? יש ג'ונות? אני מאחל לדעות. וואי, אחי, כל השביעיסטים האלה, אחי. הוידאו הזה, חתיכת הזוי, אחי. אחי, חולים על הטרנסים, אחי, ערן גיבו. וואלה, הוא חולה על המסלול, שמע, איזה אדם הזוי. מה זה, סיסיות? מה אתם עושות פה? יואו, סיסי, רגע, זה בולגור. יואו, אחותי, תראי את זה. סיסי, זה בולגור. רגע, עם הלאגרס. יואו, אחות, זה בולגור. וואי, זה מושלם, זה מושלם. וואו, סיסי, יואו, חיים. מושלם להיילייט. תקשיבי, את יודעת מה קרה אתמול? מה קרה? אני לא יודעת, יאללה, בואי תראי. סיסי. יואו, מושלם, רגע, גם אני אעשה. יואו, סיסי, שלי. וואי, אחי, הסיסיות האלה סרוטות. שמע, אחי, כל דבר מצלמות, זה, אחי, מה יש להם? קופל אתה הכי טוב, קופל. מה זה, קופל, אחי? קופל אתה הכי טוב, אין מה עליך, קופל. אנגר, אתה חייב לעבוד על הציוק נפר בפרופיל, בסדר? יאללה, גר, 67 מחר. מה אומר קופל? מה אתה עושה פה, אחי? דברים, מה איתכם? אנחנו בסדר, אחי, מה איתך? מה אתה עושה? 1 בלילה דפקתי לאלמוג המתנה שלי בדלת, חזרת לי בפריט וזה... לא ענתה לי, אחי, 1 בלילה, לא מבין מה יש לזה. שאני נשאל אותה. לא משנה, ואז טלני, חשפתי קצת, עשינו איזה 3 שעות של סיבוב, הוא לימד אותי איך להיות המנהיג הכי טוב שהשבוע שלי ראתה. שמע, אני הבנתי כמה דברים היום בסיבוב איתו. שמע, אני הולך לסיים את הצופים בידיעה שבאמת נתתי מעצמי הכי הרבה שאני יכול, אחי, ופיתחתי כל אחד ואחד, אחי, והגעתי למקסימום שלי, וסיימתי את כל השאיפות שלי בצופים, בסדר? מה מטורף, אחי, וואו. מפחיד, אחי. לא יודע, ואז פתאום אני מגיע לפה, אומר, וואלה, לא עשיתי לאונגר את השיעור השבועי שלו. מה אני קולט? לא פתחתי את הפורמס, על איזה משחק לשחק באמצע הדרך. פורמס, אחי, גם הפורמס. שלחתי לכם פורמס ב-67, הלא או מולקולות או תפסוני, בסדר? וגם שלחתי פורמס על עם איזה קבוצה אתם מבשלים וזה, ומה נאכל. שלחתי פורמס וזה, ושלחתי פורמס גם באיזה יום נעשה את הפעולת צבא, בסדר? אחי, מה עובר עליך? גם הפורמס, אחי, מה יש לך? אחי, ככה זה.
תמה פורס, הומו. ביי קופל אחי, נראה אותך בפורמס. מה זה, רומבלוקס אחי? מה אתה רוצה פה ב4 בבוקר? וואו, מה אומרים, אחי? מה אומר? וואלה, מה איתכם? וואלה רום, איפה היית אחי? וואלה, הייתי בדודה, אחי. אחי, מה בדודה אחי? מה אתה מעשן? לא, סתם, אחי, אילו קנה לי איזה קופסה, אחי. אתה התחלת? אחי, סתם, עזוב עזוב אחי. אותך, אחי, נו. אחי, עזוב, השם ככה לא מעניינים אותי אחי, יאללה. יאללה, אחי. לני. וואלה, יפה, סבבה, אני מבין. יאללה ביי לני, נראה אותך. ביי לני. מה זה אחי? מי מגיע קמים ב4 בבוקר? אחי, מי שם? עמליה. עמליה, מה את עושה פה? אני ילדת נוז. תשקיעי פה, אחי. אוכל. אני ופישקין היינו והתהיה עם הצוות עם שיר הנבות. יאללה בוא פישקין סיבוב. סיבוב. יאללה בוא. יאללה פישקין. אוכלים בריסו. ריסו! יאללה בוא ריסו, יש! פישקין ועמליה האלה אחי, איבדו את המסלול. יו. אזרחות בבאר-אורה. אחי, איפה זה? באר-אורה, מה יש לך? זה הערבה. וואלה, מישהו מדבר על המסלול? חתיכת פלאפל שמן. וואי אחי, אגב מסלול אחי, אתה יודע שאני במסלול אחי. וואי, ג'י-שוק אחי, יש לי ג'י-שוק, וואלה. מה אומר אחי? אנחנו נהיה שם שנה הבאה. יאללה, בוא עכשיו לאיבוד. לא, אבל קשת לא מרשה לי. למה? כי זה יפגע לי בכל הגוף וכל העצמות שלי. די, כוסימה שלך בשל קשת. היינו בשנה הבאה. מה זה ה-67 הזה, אחי? זה אנשים מפגרים. איזה בוקר הזוי היה, אחי. השנה ב-67 יהיה מלא סקס. לא, מה אתה עושה? תמחק, לא, תמחק. כשמגיע הלילה וכולם ישנים, יש שני יצורים שמנהלים את העניינים. אחד הוא הכריש ששומר על הים, השני באדמה ומזיין את כולם. כי כשהסער עולה, איש הזאב מתגלה, וכל חיות העולם נרתעות. כי זה ידוע מזמן שנברא השטן, אלוהים אז ברא לו מלטעות.